뭐가 봤다. 놀랍지? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. כידוע, מופיע בספרים הקדושים, בכי התינוק מקביל לענן הקטורת שבבית המקדש, כענן הקטורת גם בכי התינוק מסוגל לבקוע ריקים, להגיע לכבוד. ניתן לצרף אל בכי התינוק את תפילותינו האישיות, הפרטיות, לברכה, רפואה, הצלחה, זיווג הגון מהרה, זרע בר קיימא, כל מיני דמיתם. כמו גם הצטרפותנו כנהוג באמירת י"ג המידות לביטול גזרות מעלינו ומעל כל עם ישראל. למען ברית קודש ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שם שנכנס. עושים טובים. מעשים טובים, אמן. אדוני, אדוני, רחום וחנון, רחפיים ורב חסד באמת, נוצר חסד לאלפים, נוצר אבות הפשע וחטא ונקה. אדוני, אדוני, רחום וחנון, רחפיים ורב חסד באמת, מזל טוב, מזל טוב. סבא ישראל מכובד בברכות, סבא ישראל מכובד בעמידה לברכות. איזה סבא ישראל. שיריבו ביניהם. אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגף. בורנו ציווה להציל ידידות שערנו משחת למען בריתו אשר שם בבשרנו. ברוך אתה אדוני קוראת הברית. אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל. חיים אורי בן נתנאל צבי ואסנת
ישמח אב ויוצאיך לצאה ותגל עמו בפרי בטנה. כך כתוב, ישמח אביך ואימך ותגל יולדתך, ונאמר, ואעבור עלייך, וארח מתבוססת בדמייך. ואומר לך בדמייך חיי, ונאמר, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור, אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק, ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל זרית עולם, ונאמר, וימול אברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים. אדוני כי טוב כי לעולם חסדו, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, זה הקטון גדול יהיה, זה הגדול חיים, אורי בן נתנאל צבי ואסנת, זה הקטון גדול יהיה כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה ולחופה ומעשים טובים, אמן. שברך עודנו אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון דוד ושלמה, הוא יברר וירפא את רח אני מולך חיים אורי בן נתנאל צבי ואסנת בעבור שנכנס לברית בזכר זה הקדוש ברוך הוא ירחם עליו לאחל עמו לרפא אותו להחזיקו ולהחיותו וישלח לו מהרה רפואה שלמה מן השמיים לרמה חברה ושסה גידיו בתור שאר חולי ישראל רפואת הנפש ורפואת הגוף אשתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה עמדים בין בים ובין ביבשה המקום ירחם עליהם ויוציאם ממצרה לרווחה מאפלה לאורה מי שעבוד לגאולה אשתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן עלינו לשבר לדון הכל על